מי משוגע? אם צריך נכנס בלי פלוגה, אם צריך נכנס בלי מדים, אחי בלי נשק, אחי בלי קומטה, מחבל כוסים אמא שלך, אמן יפול עליך טיל פצמר, חכה תראה אחרי שצהל בסן, הוא הרסאי לא מכיר אותך. קמתם בפוזה, שנו פאזה, המנהיג שלך נראה כמו שימפנזה, צהל בסטרדי על אדמת עזה, תקף תרגיש את האדמה זזה, הקירות נשברים כמו וזה, כל הפלוגה שלי באקסטאזה, ביג פאו פאו חבל שנכנסת. אהלן וסהלן יא רסה. חייל משוגע, אחו שילינג, ממשיך לרוץ גם אם יורים עליו טילים, מוכן למות כדי לשמור על אחים שלו, אתם לא תצאו מפה חיים יא דבילים, אפוד קרמי מחסנית בהכנס, פוגע 2 ומוציא מהווסט רימון, לפני שתספיק להתאפס כבר כל הצוות תיכנס, אתה מת ראשון. צהל בדרך אליכם, גופות שלכם נכסה בדגלי ישראל, 4 איקסים על הנשק, נכנסנו לעזה, נצא רק